מתנצל מי שכבר שמע את הבדיחה הזאת, כמובן זה קצת שונה מהדברים, אבל שמע את זה בתחילת בסדנה שהייתה בבוקר. אז אני רוצה קצת לשנות את המיקוד ולהמשיך. אני חושב שהרצף, קודם כל אני אל שמואל עם מיטל, הרצף הנכון הוא להמשיך ולתאר את פרויקט מאור מיד אחרי פרויקט פאר. זה איזשהם שני פרויקטים שבעצם מתחברים בצורה זו אחרת אחד מהשני. אני מדלג על החומרים שקשורים לפרויקטים. בכל מקרה, עוד מילה על היום עיון הזה. אנחנו ארגנו את היום עיון הזה במסגרת מיטל, וחשבנו מי הם האנשים שאנחנו רוצים שיהיו חלק מהיום עיון, והצלחנו להגיע, אני חושב, לאיזשהו מצב שיש פה קבוצה של מציגים שכל אחד מהם נוגע באיזשהו פרויקט אחר. אני מדבר כרגע על האקדמיה, אבל כמובן שיש פה פרויקטים נוספים שלפחות חלק מהם, מהמשתתפים נמצאים פה, וכל אחד נוגע בתחום אחר ובפן אחר וברובד אחר של פעילות שקשורה ל-OER. הצלחנו לאסוף את כולם ביחד לפה, וכשבדרך כלל שומעים אותם בנפרד, ונסות ככה להגיע לאיזושהי תמונה יותר כוללת של נושא חומרי למידה פתוחים, או OER, Open Access, וכל אחד והגישה והכיוון שהוא מסתכל על הדברים. אז הזכירו את הנושא של באמת המגמות הבינלאומיות ועל מה שקורה בעולם ועל פתיחת חומרי למידה. הזכירו את זה במה שצוין באונסקו וכולי, אני לא אחזור על הדברים, אבל יש פה מגמה שהולכת מגדלה מפותחת, אנחנו רואים אותה יותר ויותר. אני מציג את המודל של שלושת הרמות האלו ברמת הפרויקטים השונים והמשלימים אחד את השני. אנחנו מדברים על פרויקט שנקרא, שפאר נמצא במעגל המרכזי. אנחנו מדברים על פרויקט שמכיל גם את הדאטה וגם את המטה דאטה, בעצם מכילים אובייקטים שנמצאים במרכז הפעילות. ומאור, זה הפרויקט שאני הולך להציג, קצת לספר לכם עליהם, ואני מזמין להשתמש בו ואני כותב לפעמים את הדברים. מאור הוא איזשהו פרויקט שכולל בתוכו מטה דאטה וחומרים נוספים, שבעצם מצביעים על אובייקטים שנמצאים ופזורים במספר גדול של מאגרים. אחד מהם זה פאר, ויש לנו שיתוף פעולה של האוניברסיטה הפתוחה, עם אחד מהמוסדות הראשונים שבעצם הסכימו לתרום את החומרים שלהם למאגר, ויש פה מוסדות נוספים שאני אראה לכם את הרשימה שלהם. במסגרת מיטל, מיטל זה המרכז לדעת טכנולוגיות למידה, שאנחנו בעצם, אני עומד בראשו ופועל מול אוניברסיטאות ומכללות, אנחנו חברים בקבוצה או ברשימה של הארגונים הבינלאומיים האלו שפועלים לקידום חומרי למידה בצורות שונות. הזכירו את Open Courseware, מרלו כמובן שאנחנו חברים וזה שיתוף פעולה במאגר שלנו. מאגר נוסף או איזשהו ארגון נוסף, הגלוב, שאנחנו גם חברים בו, אבל הוא ארגון שבעצם נותן איזושהי מעטפת על קונסורציום בינלאומי רחב שמצביע על כמות אדירה של אובייקטי למידה. הם בדיוק ציינו את זה שהם עוברים את המיליון אובייקטים ממדינות שונות, וזה איזשהם מודלים קצת יותר רחבים ויותר רציניים שאנחנו נתקלים בהם, שמתפתחים לאט לאט. אני לא אעבור על הדברים שהזכירו קודם, אבל אני רוצה לספר קצת על הרקע להקמת מאור. מאור, הזכרנו מאגר חומרי למידה, מאגר אובייקטי למידה ברשת. מסתבר שיש יותר ויותר חומרים במוסדות, ראינו את האוניברסיטה הפתוחה, ראינו מוסדות חומרים בעצם לכל מוסד וארגון שפועל במסגרות חינוך, יש איזשהו מאגר מקומי של חומרי למידה, מאגר מקומי של שימוש, של פיתוח אובייקטים, ומציע גם בדרך כלל הקהל המקומי שלו. מצד שני, יש רשת האינטרנט והפיתוח הטכנולוגי מאפשר בעצם נגישות וגישה לחומרים שנמצאים ברשת. ושוב, הזכרנו את כל הגישה הפתוחה, כל השלושה אלמנטים האלו בעצם חברו יחד, ואנחנו רואים פה את איגוד האינטרנט, מחב"א ומשרד החינוך ששותף למאגר, ובעצם כולם חברו יחד ל...
להקים איזשהו פרויקט משותף שיוכל להציע תכנים, ירכז בתוכו את התכנים האלה בהגדרה, בריכוז ברמה של מטה דאטה, ויהיה איזשהו פורטל ישראלי שיכול להציע פגישה וכניסה לחומרי למידה, שזה יכול להיות שבסופו של דבר החומר יהיה בפאר, הוא יכול להיות באוניברסיטה הפתוחה, אמרנו בפאר, הוא באוניברסיטת תל אביב או במשרד החינוך, אבל שער הכניסה הוא יהיה דרך איזשהו מקום אחד שמבוסס על אותן עקרונות של מטה דאטה והגדרות תכנים מסודרות, ויכלול קורסים, שיעורים מכוונים וכל דבר שאנחנו מכירים כאובייקט דיגיטלי שנמצא ברשת. הצעד הראשון והשלב הראשון שהיה לפני שלוש שנים בעצם, זה היה גיבוש סטנדרט, איזשהו סטנדרט משותף, מטה דאטה, הזכרנו את זה בפעילויות קודמות, הזכרנו את זה במקומות, בפורומים קודמים, והמטה דאטה... אתה יכול לנקוב בשמות של סטנדרט, הם נגישים, הם פתוחים הסטנדרט? כרגע הסטנדרט הוא מבוסס, דיברנו על זה ככה, הסטנדרט של הבוקר, הוא מבוסס על הלום, יש פה חלק גדול מהאנשים שהיו שותפים לגיבוש הסטנדרט הזה, הרעיון הוא שהוא היה משותף לכל הארגונים והגופים שכולל ספקי תוכן שהגדירו אותו, ואנחנו במאור משתמשים בו, אנחנו בדקנו במרלו, הוא די דומה ואנחנו משתמשים בחלק משמעותי, יש חפיפה של כמעט 100% בשדות, והשפה המשותפת הזאת מאפשרת לנו להחליף מידע ובעצם... ה-Learning Object Metadata זה הסטנדרט העולמי של IEEE, של אפיון אובייקטי למידה, הוא סטנדרט מאוד מאוד מורכב, מאוד גדול, וכל מדינה שמשתמשת פה בעצם גוזרת את השדות הרלוונטיים. יש פה את פרופסור דין בר אילן, שככה הייתה שותפה והובילה את הקבוצה הזאת, אבל הבעיקרון הוא מבוסס על סטנדרט בינלאומי ועובדים לפי. זה לא עוזר להרוויסטינג, שהוא אמר שיש בעיה כי הוא לא יודע, אין זה דרך שאתה שם חומר באינטרנט לתת לו מטה דאטה שיש RDF, ואז ההרוויסטינג הוא אוטומטי. לא, זה לא עושה הרוויסטינג, זה בעצם מגדיר שדות שמאפיינים את האובייקט, אחר כך אפשר להעתיק אותם ממקום למקום, אבל זה נשאיר בשאלות ולסוף איך אני מרכז את זה, אני רוצה בצורה ככה לעבור על הנושא של מאור. השלב השני היה, והוא השלב המשמעותי מבחינתנו, בעצם איזשהו חיבור למרלו, סורן הציג את הפעילות שלהם, היו מספר שיקולים, בדקנו מספר פלטפורמות, ואנחנו רואים בסופו של דבר, החיבור למרלו יצר איזושהי אפשרות להקים פורטל מקומי, להקים משהו מאוד ייחודי, מאוד ישראלי, ובמקביל להתחבר למשהו שהוא כולל אלפי אובייקטים, אנחנו שמענו קודם את סורל מתאר את זה שהם הוסיפו קרוב ל-2000 פריטי קורסים משותפים, קורסים שכתבו לנו לאחרונה, לנו באופן מיידי ואוטומטי יש גישה לחומרים האלו, למרות שהאינטרס שלנו והמוטיבציה שלנו לקיים את המאגר הזה היא שיהיה בעיקר חומרים בעברית. אנחנו תכף נגיע לעניין הזה, זה לא מחליף את זה שיכול להיות גישה לחומרים. אבל אולי תיתן פה תשובה קצת יותר רחבה, מה האלטרנטיבה למרלו? זאת אומרת, מדוע מרלו? זאת אומרת, האם יש עדיין רק לתת את זה בסבירה בכלל? למרלו היום? כן. אני חושב שבמצב שאנחנו עומדים כרגע לא... מה זהו, וזו התשובה, נכון? היו אלטרנטיבות והיה מרמה של פיתוח מיסוד ולהשתמש או להתחבר לארגונים באירופה, אירופאי, בסופו של דבר הוחלט להתחבר למרלו שעשו פיתוח מאוד מאוד משמעותי כדי להתאים את המערכת לצרכים שלנו ובסופו של דבר באמת הגענו לאיזשהו מעבר. מה שאני רוצה להראות כרגע בכמה דקות, בעצם את המאגר, את העיצוב החדש שלו ואת כל העיצוב והוספה של אובייקטים של פריטים ובעצם פריטים נוספות. אנחנו שינינו קצת את המודל שהיה קודם, אבל כרגע המאגר עצמו הוא מכוון משתמש, יש פה צוות של מאור שככה היה שותף לפיתוח הזה, אבל אנחנו מכוונים כרגע משתמש, שדות החיפוש והחיפוש הנושאי והחיפוש המתקדם ונתונים על אובייקטים וכל סרגני הכלים והכלים שיכולים לעזור למשתמש נמצאים פה במרכז
פחות יחסי ציבור, פחות שותפים, פחות מה היה הפרויקט בעבר, אנחנו יותר מתמקדים בפעילות, בדרישות של המשתמשים. חיפוש, אני לא אכנס לפרטים, אבל יש פה מנגנוני חיפוש מתקדם ואחרים שמאוד מסייעים. המון מידע על האובייקט, הזכרנו את המטה דאטה, המטה דאטה הזה מקבל איזשהו ביטוי בחיפוש עצמו. החיפוש, כפי שציינו, מבצע חיפוש בכל המאגרים שמקושרים להם מאור וכל האובייקטים שמקוטלגים אצלנו במאגר, ונותן רשימה מקבוצה מאוד גדולה של מאגרים. כולנו, כרגע יש 3,000 פריטים שנמצאים במאור, 3,300 פריטים שנמצאים במאור ומתלגו ונתרמו על ידי מוסדות. המטרה היא, והאתגר הבא שלנו, הוא להגדיל את המספרים האלה ולהגיע לכמויות מאוד משמעותיות של חומרי למידה שיהיו זמינים ברשת. אני יכול לספר לכם, יואב ובכך הזכיר את זה וסורר, אני יכול לספר שהתחושה שלי, אחרי המגמות שראינו, ומה שקורה בעולם, MIT, אופן קורסוור, ההכרזות של אונסקו וכו', קריאיטיב קומונס שמאוד תומך במהלכים האלו. אחרי שראינו את זה ואחרי שיש את הכלים הטכנולוגיים, אנחנו מזהים יותר ויותר אנשים מוכנים לתרום. אנשים, אני מדבר על מוסדות וארגונים וגם באקדמיה, שמוכנים לתרום חומרים. עדיין זה לא סחף ואנחנו לא נופלים עומס של הזה, אבל זה לא מה שהיה לפני 3 שנים, זה לא מה שהיה לפני 2 שנים. ואנחנו כרגע מדברים על 3,000 פריטים שנמצאים במאגר, ואנחנו ממשיכים לקטלג. גם K-12 שותף למהלך הזה, גם התח תרם כמות גדולה של חומרים. K-12 הטענה היא סוגי הזכויות היוצרים שלא גבוהה. יש המון טענות, אני יכול לתת לך רשימה של טענות. זה לדעתי ראשון העיקרי. ואני חושב שמה, אני חושב, יש, הזכויות יוצרים זו שאלה, שבאמת ראינו גם את הקושי שיואב הציג. השאלה באמת אם איך מתמודדים זה בעתיד, אני חושב שיש אולי כמה כיוונים שאפשר להתמודד איתם. אני לא טועה, ניבה בזמנו הזכירה, זאת אומרת, יש את החוק החדש שצריך לבחון איך אנחנו משתמשים בחומרים ומה אנחנו לוקחים על עצמנו מבחינת המגבלות של זכויות יוצרים ומה אנחנו לא לוקחים על עצמנו. זאת אומרת, אולי אנחנו לוקחים יותר ממה שהיינו צריכים לקחת על עצמנו ומגבילים את עצמנו יותר מהכוונה המקורית. ולכן הפורום הזה הוא מאוד חשוב ככה, באמת לחשוב מה עושים עם נושא זכויות יוצרים. יש כלים נוספים של Creative Commons, אבל יש כלים ויש שימוש בחלקים מסוימים ויש שימוש ממקורות נוספים. יש המון נושאים שאפשר אולי לצמצם את הנושא של זכויות יוצרים. אבל זה בטח לא הפורום הזה, האם יש איזשהו מישהו מדבר עם משרד החינוך בעניין הזה, או שזה... ניבה תזכיר את העניין. ניבה זה משרד חינוך. לא, ניבה זה... תדבר על השכלה נגישה ובעצם על הפורום שהזכרנו, אבל אנחנו דיברנו עם משרד חינוך. משרד חינוך הקים פורטל, שחלק מהחומרים שם יהיו גם מקוטלגים במאור. יש להם, מעבר לזה, גם יש להם נושא של רמת החומרים, ויש להם מערכת די סגורה בסך הכל. וצריך לראות, באמת, אנחנו בקשר איתם, צריך לראות איך מגיעים לסוג הזה של חומרים, אבל יש מספיק חומרים שנמצאים כרגע בחוץ, כמו חומרים של מטח, כתום, וארגונים נוספים שתורמים. כתום זה משרד החינוך. מכון ויצמן. מכון ויצמן. מכון ויצמן. כן, אבל אני מפותח בבתי הספר, לא? כן, אוקיי, אבל אני... אז הם רשומים, נמצאים במאגר מאור, תחת ה... אבל גם קישור לא אומר שהוא מגיע לאיזשהו מקום רלוונטי לתוכן. תיכנס, תראה קישורים לתוכן, אתה מגיע לאתר בית של איזה גוף. מה יצא לך מזה? איפה זה? על מה אתה אומר? מאור? לא על מאור. אוקיי. קישורים שדיברת עליהם, לכל מיני... נכון, אבל חלק גדול, אנחנו מדברים על חומרים שאתם פותחים, וארגונים כמו מט"ח פותחים, ומציעים את זה לשימוש של אחרים. ומאפשרים לאסוף ולקבל את המטה דאטה ולהכניס את זה בצורה מרוכזת למאור. אז יהיה עוד 2-3 ארגונים כאלה שמסכימים גם באקדמיה וגם לארגונים אחרים, אז אנחנו, ההיצע יגדל ויהיה אפשר להתקדם. אני לא עובר על המסכים ואני לא עובר על הייצוב החדש וכולי, אבל אני מאמין שתיכנסו ותראו את הדברים. הזכרתי את זה שכמובן המשתמש הוא במרכז וכו', אבל מה שאני כן רוצה להראות את תרומת החומרים.
אנחנו רואים כרגע רשימה, היא רשימה חלקית, אנחנו רואים על 3,300 פליטים במשך, במהלך השמונה חודשים האחרונים. אנחנו גם עם כוחות מוגבלים, אבל בכל זאת, אני חושב שאם נצא עם קול קורא ואם נזמין אנשים יותר ויותר לתרום חומרים, ושהחומר הזה הוא בעצם גם משמש איזשהו קרדיט למוסד, אנחנו נראה יותר חומרים פה, ואנחנו כל נציג פה של ארגון שיש לו חומרים, משרד החינוך יושבים פה, יושבים ארגונים אחרים במוסדות של האוניברסיטאות, אנחנו נשמח אם יפנו ויתרמו יותר ויותר חומרים. המספרים האלה גדלים מיום ליום, ואני חושב ששנה הבאה נהיה מספרים אחרים לגמרי. מה תזכיר לה שאפשר לתרום חומרים בבאץ'? אפשר בבאץ', אפשר לתרום לתוך המערכת. תרומה יש פה בסרגל הכלים העליון, יש תרומה של חומרים, יש פה עוד שני כלים שמאוד מעניינים ויכולים להיות לשימוש המשתתפים. אחד זה יצירת תוכן. קודם שאלת, יוצרים תוכן או לא יוצרים תוכן בתוך המעגל, את האובייקט עצמו. היום נכנסים גם מרלו, ואנחנו בעצם מקושרים לזה, ליצירת תוכן, ואנחנו רוצים לעשות איזשהו פיילוט עם, של איזשהו תוכנית עם איגוד האינטרנט, כדי להכניס חומרים ולהשתמש בכלים החדשים שהוכנסו של אוספים ושל תכנים שיהיו כחלק מהמאגר הזה. המטרה שלנו בשלב הקרוב היא שבאמת חומרים האלה יזמינים גם באקדמיה וגם בפורטלים או באלמנטים או בסביבות למידה של בתי ספר, אוניברסיטאות וכו'. וזה, אני מקווה שזה יתפוס יותר ויותר תוצר, באמת יזמין יותר אנשים להשתמש בזה. אפשר לקרוא חומרים, יש המון הרצאות שהן פתוחות לקהל. כנסו למאגר. לא, אבל צריך שמישהו יצלם אותם. זה יהיה לכם איזשהו אפשרות כזאת? כרגע לא, אבל אולי בעתיד יש... כן. לכן יש גם אחרי כמו למרלו על השרים שמורים? אנחנו בחוכמה של להתחבר למרלו בעצם יצרנו, הם עושים לנו את העבודה. כשיש קישור שבור הם מודיעים לנו ואנחנו מנסים לטפל בזה. אבל את כל הדאטאבייס והמאגר המשותף שלו 30,000 אובייקטים, זה נמצא במרלו, ואנחנו בעצם עובדים על אותו באותה פלטפורמה. זה לא נמצא, זה נגיש. מה? זה לא נמצא, זה נגיש דרך. זה נגיש דרך, כן. הייתי רוצה, עכשיו? כן. הייתי מאוד רוצה לעודד אתכם להיות קצת יותר שאפתנים. יש איזה שני תחומים שכבר לא טובים תיכנסו אליהם. אחד זה האוכלוסייה של ילדים ובני נוער. אישית אני הייתי רוצה לראות את משרד החינוך או חומרי החינוך מכינים את הילד לא לעולם שהיה לפני 50 שנה, 20 שנה או 10 שנים, או אפילו לא לעולם של היום אלא לעולם שיהיה בעוד 10 שנים. גם אני במקצוע שלי כל הזמן חייבת ללמוד. ואני חייבת ללמוד לבד כי אף אחד בעבודה לא מלמד אותי. אז הייתי רוצה שהייתי יכולה לשלוח את הילד שלי ללמוד לבד. זאת אומרת, שיהיה לו איזה קורס קטן שיכיר לו את הכלים שיש באינטרנט, ילמד אותו לסנן לפי איכות, ילמד אותו לפקח בעצמו על תהליך הלמידה, נגיד שבאופן כללי תהליך הלמידה מורכב מסטאדי, פרקטיס ודיפלוימנט, אז שהוא יוכל לנהל בעצמו את התהליך הזה. אבל מרוב הוא מטה דאטה, הוא לא מראה. לא, זה ספקי תוכן עושים. זה הרע לקהל, אפשר להגדיר את זה כהרע לקהל שאפשר... לא, כולם שייכים ל... יש פה איזשהו... בבקשה לאוניברסיטה הפתוחה, שיש קורס ברחובות ספציפית, לילדים בני 12, שיעביר להם את זה. זה הרע שכל אחד יכול לקחת ממנה משהו בעצם. מדובר על תכנים ולהכין את הילדים לעתיד, אבל זה לא... אני לא... יואב יצא הרגע, אבל הוא מייצג את האוניברסיטה הפתוחה. אנחנו מייצגים בעצם, אנחנו בקשר עם כל האוניברסיטאות ובעצם מייצגים את ה... איך אתם דוחפים את זה לכיתות הנמוכות או לבתי הספר בדרך משרד החינוך? זה דווקא, אנחנו בקשר עם משרד החינוך, משרד החינוך עושה את העבודה באופן עצמאי, ויש פה נציגים דרך אגב, שבהפסקה יהיה אפשר אולי לנסות ככה לבדוק את זה. הנושא השני שאני אשמח אם תיכנסו אליו, אני חושבת שחשוב להבין שאיכות זה חלק מתהליך שינוי תרבותי עמוק. הוא מגיע לכל מיני תחומים בחיים.
ספציפית, הנושא של למידה, הנושא של אוריקי למידה, הוא מקום כמו מאור, יוצר מרחב וירטואלי, שבו נגיד אני ומישהו שנמצא בקליפורניה, נמצאים אחד יד השני במרחק של אימייל או קומיוניטי או משהו כזה. וזה הולך לקרות בעוד תחומים, אתם כאילו שמים את התשתית מהבחינה הזאת, והייתי רוצה שתשמרו עם מיינד או שתחנכו אנשים באיזה שם. אולי תצרפי לי לזה, זה לא אתם פשוט, תגידי. טוב, זה הערות שבאמת צריך לקחת איתנו. אני מקווה שזה יגיע גם לפוליטיקה, שהיום יש תנועה שרואים את הפתיחות. אנחנו רגע לפני ההפסקה, אבל מה שיכול להיות, יש פה פורום כל כך מגוון וכל כך מגוון מתחומים שונים של למידה, אז כל אחד ייקח מזה את מה שזה, כי זה אמירות שהן באמת אמירות שכל אחד יכול לתת את מה שזה.